הארוחה הראשונה שלי, אני אף פעם לא הצגתי, ואני רוצה להודות קודם כל לגבי פינסקי, שהזמינה אותנו לקונצרט כאן, ולהציג את התערוכה הראשונה שלנו, שלי, והיא לא במקרה, כאן בעמק הירדן, על יד הכנרת, סמוך לקיבוץ שבו גדלתי. אנחנו עלינו ב-64 מארגנטינה, זוג הורים צעירים, יצחק וסוניה, זיכרונם לברכה, שקבורים בקיבוץ אפיקים, זוג בין 32 ו-36, עם שלוש ילדות קטנות, לילי אחותי האמצעית, אחותי הגדולה כרגע חיה באוסטרליה, ואני איתי הקטנה, ופה נולד הצבר, באפיקים. זאת אומרת שזו הסביבה שבה גדלתי, ואני מרגישה מאוד מבורכת לחזור לכאן ולפתוח פה את התערוכה הראשונה, וגם להנעים את זמננו, אני מקווה, בקונצרט יפה עם הפרופסור שלי, יונתן זק, שמלווה אותי כל כך הרבה שנים, מאז שהייתי תלמידה באקדמיה בתל אביב. הקלטה ראשונה שלי ברשות השידור הייתה עם פרופסור יונתן זק, ששנה זכה בפרס שרת התרבות, על מפעל החיים שלו, על העשייה המגוונת שלו בתחום המוסיקה. זאת בשבילי זכות גדולה, ולהופיע עם אדריאן יוסטוס, הכנר ממקסיקו, נפלא, הכנר וירטואוס, שתשמעו אותו הערב. זה אושר גדול בשבילי, ואני מודה באמת לכולכם. אני לא רואה פה את שלומית גם. שלומית, כן, בבקשה, גם היא מנהלת הלשכה, אני רוצה להודות לך על העזרה שלך ולעמי בעלך. באמת, בטוב לב ובטוב טעם גם עזרו לי כאן. אז זה באמת ברכה גדולה, ואני מאוד מודה לכולכם שהגעתם. אני מאוד מאוד מתרגשת, ואני מקווה שתיהנו גם מהתמונות וגם מהקונצרט שלנו. תודה רבה רבה רבה. Thank you.
Tu passerebbe, cos'era, e il nero canta.